הוואו הכי גדול היה מציאתן של הבולות. עכשיו, מה זה בולה? בולה זו תביעת חותם של, נניח שיש לי טבעת ויש עליה איזה אבן גדולה עם משהו כתוב, ואני צריכה לחתום מסמך כדי שאף אחד אחר, חוץ מהנמען, לא יוכל לפתוח אותו. אז עד היום, המילה בולה היא מילה לטינית. בולה ובולי, אם אנחנו רוצים לדייק. כמעט בעברית אומרים בולה ובולות, כן? עברית צחה. ב-81, בקיץ 81, התחילו מהומות אימים עם החרדים. הם נמשכו גם לתוך 82, והגיעו בסופו של דבר, הגיעו לפשרה עם גדולי וטובי, במרכאות, האומה, שעד כאן ומעבר לזה אסור לחפור. עכשיו, אנחנו ביום אחד שחפרו פה למטה, חפר את זה בחור סקוטי בשם פול, אחד המתנדבים, והוא הוציא בולה. יגאל ראה את זה ואמר, תתחילו לחפור מתחת לקיר. כל עוד פה לא סגרו אותנו וזה, תתחילו לחפור, שהקיר למעלה כאילו יעמוד, אבל תתחילו לחפור מיד. ושם יצא האוצר הזה של 51 בולות. יותר גדולות, יותר שלמות, פחות שלמות. רובן הגדול כתובות. מיעוטן עם ציורים, ורובן נמצא כאן, כמה מהן נמצאו ברחיצה ובמיון, במגשים של החרסים. אגב, אילת מזר סיפרה לי שהם בשלב מסוים התחילו לעשות מיון רטוב ולסנן, ועל ידי כך ברור יצאו לה למעלה מ-100 בולות, פה, בהמשך שלנו. בקיצור, התחילו לצאת הבולות. וכמובן, היה צריך להזעיק איכשהו את יגאל. יגאל לא בדיוק היה פה, הוא היה באיזה מקום אחר. הם רצו למשרד, ואני כתבתי פתק. ואמרתי, תמצאו את יגאל ותגידו לו שהוא מוכרח מיד להגיע למשרד. הוא כמובן לא ידע על מה ומה. הוא הגיע בלי נשימה, והוא ראה את הבולות. ואני רוצה לומר לכם, אם אפשר להגיד שהעיניים יוצאות מחוריהן, זה זה. איזה ברק, איזה התלהבות. והם המשיכו להגיע. באותו יום ולמחרת ומהמיונים, והצטברו לנו, יש לי ממש, יש לי אור ברווז מן העניין הזה. 51 בולות. כמובן שמיד הופיעו השמועה, טלפון, מזר ויוסי נווה. שניהם עליהם השלום, והתיישבו איתי למעלה במשרד, ומזר אמר, יש לך פה תנ"ך? אמרתי, כן, יש לי פה תנ"ך. הסנסציה. הייתה בולה אחת, לא שלמה, היא, בצד היא חתוכה, נשברה קצת, שבה מופיע לא פחות ולא יותר מאשר גמריהו בן שפן. אז צריך לפתוח את ירמיהו, למדבב, ולקרוא אחד מן השרים בחצר של יהויקים, ו... התביעות החותם שלו, של מסמכים שהוא קיבל, כנראה, נמצאה כאן. אני זוכרת שמזר ישב איתי, כל פעם היה מסתכל עליי, ואמר לי, תגידי לי, את מאמינה? את מאמינה? הוא היה נרגש. הוא
הוא כבר לא היה צעיר אז. הוא היה כל כך, יוסף נווה, יוסי נווה היה יותר מאופק. אבל הוא היה כל כך נרגש. כמובן העיתונות עשתה מזה חגיגה, והטלוויזיה, כמובן. אנחנו הלכנו כמו על עננים. אנחנו היינו כולנו כמו... וכולם באו מן השטח והיה צריך להראות, ותיזהרו, ולא, ורק אצלי ביד, וכל הדברים האלה. זה היה באמת חוויה מיוחדת במינה.